לקחת דפים. טוב, נתחיל. אחד השאלות הכי שאלתיות, אפשר לומר, בהלכות סוכה בדור שלנו, זה נושא סוכת הפרגולה. כמעט כל בית היום, בטח זה, אם זה בית פרטי, וגם במרפסות, בעיר, עושים פרגולות. התפקיד של הפרגולה בעצם היא לצל. שאדם יוכל לשבת בחוץ, באוויר הטוב אם יש, ולשבת בצל. ושואלים אנשים, האם אפשר להשתמש בפרגולה הזאת גם לסוכה? כמובן, לא מדובר פה, בשאלה שאנחנו נעסוק פה, בפרגולה שבנו אותה בשביל סוכה. והאמת היא שרוב הפרגולות, אם אדם בונה פרגולה, אז הוא יכול לקנות אותה לשם סוכה. אם הוא בונה אותה לשם סוכה, אז כל השאלה בעצם, אם כמובן יש את הכללים של בניית הסוכה, שאנחנו נדבר עליהם גם כן בשיעור, אז עם אלה אין פה את השאלה, כמעט אין את השאלה דווקא בפרגולה, אלא בכל, זה השאלה היא בלחות סוכה. הבעיה היא פה בפרגולה, זה פרגולה שהם בונים אותה בשביל צל. יכול להיות שאדם קנה דירה ויש כבר פרגולה, הקבלן בנה פרגולה. או אדם עשה את הפרגולה והמטרה המרכזית של הפרגולה זה בשביל צל. והשאלה היא, האם עכשיו, שמגיע חג סוכות, והפרגולה נבנתה לשם צל, האם הוא יכול לשבת בסוכה הזאת לשם סוכה? עכשיו, אני רוצה לומר שמדובר פה, כל השאלה מדוברת על כך שיש מספיק צל. כלומר, לא מדובר פה בפרגולה שסתם כמה עצים שאני חייב לשים עליהם שכך כדי להכשיר את הפרגולה הזאת. מדובר פה פרגולה שיש בה צל. כלומר, שצילתה מרובה מחמתה. על זה אנחנו מדברים. פרגולה שיש בה צל, צילתה מרובה מחמתה, והרבה פעמים שמים קרשים, לייסטים כאלו, שגורמים לכך, שמים אותם הרבה פעמים בזווית מסוימת, וגורמים לכך שיש לנו צל בסוכה, צילתה מרובה מחמתה. ואז השאלה היא, האם אנחנו יכולים, בלי שום פעולה לעשות, פעולה מיוחדת, להכשיר את הפרגולה הזאת. אני רוצה להתחיל, לא לפי סדר הדפים, אני רוצה להתחיל דווקא, תסתכלו, זה הולך לפי חלקים, בעמוד מספר 3 בחלק ד'. אנחנו נתחיל בזה, אחר כך נחזור חזרה, במידה וישאר זמן, אולי גם בשבוע הבא. כי הנושא הזה של סוכה ופרגולה היא בעצם מקיפה לנו כמעט את כל הלכות הסכך בסוכה. אז השאלה היא פה לגבי סוכה ישנה. תראו, יש מחלוקת במסכת סוכה, פרק א', סוכה ישנה. בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. ואיזו היא סוכה ישנה? כל שעשה קודם לחג 30 יום. אבל אם עשה לשם חג, אפילו מתחילת השנה הכשרה. מה מדובר פה? מה זה סוכה ישנה? על מה בכלל נחלקו פה בית שמאי ובית הלל? מה זה סוכה ישנה? אז קודם כל המשנה אומרת, אבל אם עשה לשם חג, אפילו מתחילת השנה כשרה. כלומר, אם אני עשיתי סוכה לשם חג, אז לא משנה מתי עשיתי אותה, היא כשרה. אז מה זה סוכה ישנה שנחלקו בית שמאי ובית הלל? סוכה שמה? שעשיתי אותה לא לשם חג. כלומר, סוכה שעשיתי אותה לא לשם חג. אז למה עשיתי אותה? לצל. כלומר, יש לי סוכה שאני בניתי אותה בשביל צל. סוכה ישנה, זה סוכה ישנה. מה הדין בסוכה ישנה? בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. אז לפי בית הלל, סוכה הזאת, הפרגולה, בניתי אותה לשם צל. לפי בית הלל, מה הדין? כשרה. מה נגיד על סוכת עץ שבונה אותה לכל הזמן? אם בניתי אותה לשם סוכה, סבתא שלי עליה השלום, לא היה לה כוח למנות סוכה. היא הייתה, בניתי לפעם את הסוכה, היא לא פירקה אותה. לא פירקה אותה. הנה, נעמה אנחנו מדברים על סבתא שלי, פה הפרגולה של הישיבה. הפרגולה של הישיבה נבנתה לשם סוכה, היה פה אירוע לפני כמה שנים, 40 שנה לישיבה, עשו את זה בסוכות, בנו את הפרגולה הזאת לשם סוכה. וזה נמצא כל הזמן. אז לכאורה, אם אני בונה פרגולה לשם סוכה, אין לי בכלל את השאלה. כמובן, שאני בונה את הפרגולה לשם סוכה, צריך להיות כל הלכות סוכה, שיש לה מספיק דפנות, והסכך הוא כמו שצריך. בסדר, זה כבר דין אחר שאנחנו נראה אותו. אבל אם בניתי, אם אני בונה סוכה, ואני לא רוצה לפרק אותה. למה בעצם מפרקים את הסוכה? למה אנשים מפרקים את הסוכה? כי הם רוצים להשתמש במקום שהסוכה עומדת, הם חוששים שמא הסכך יתקלקל, לא יודע, כל מיני סיבות, אבל אם אדם יש לו מרפסת, הוא שם סוכה קבוע, הוא לא רוצה לפרק את הסוכה. הוא בנה את זה לשם סוכה, אין שום בעיה, הוא לא צריך לעשות שום דבר מיוחד. אז אם אני מדבר פה על סוכה שלא בניתי אותה לשם סוכה, בניתי את הסוכה לשם צל, זה מה שאמרנו, סוכה ישנה, סוכה שנבנתה לשם צל.
בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. למה בית שמאי פוסלים? בית שמאי אומרים, כתוב בתורה, חג הסוכות תעשה לך. צריך לעשות את הסוכה לשם סוכה. ואם אני אסית אותה לשם צל, לא טוב, לפי בית שמאי, לפי בית הלל, הסוכה הזאת כשרה. אז אם כך, מה בעצם השאלה? תסתכלו את הרדב"ז. הרדב"ז מביא פה מחלוקת ראשונים בדבר הזה, אבל נקרא אותו, ואז אני אפרט קצת על המחלוקת של הראשונים, מה בעצם הנקודה שבה נחלקו הראשונים. אז הוא אומר, שאלת ממני עוד יחד דעתי על מה שכתב הטור בסימן תפרש למדבר, וזה לשונו, סוכה ישנה שנעשית מקודם לחג 30 יום כשרה, ובלבד שיחדש בה דבר עתה בגופה. משמע, אם לא חידש בה דבר, פסולה. וקשיא לך, דה פלוגתא דבית שמאי ובית הלל, דתנא לפרק כמה דסוכה, סוכה ישנה בית שמאי פוסלים, בית הלל מכשירים, וכי פסק כבית שמאי. אז קודם כל, באמת, הרדב"ז מביא פה בשאלה את דעת הטור. הטור אומר שאם בניתי פרגולה לשם צל ולא לשם סוכה, אני, אז זה פסול. אלא אם כן, אני מחדש בדבר. מה זאת אומרת מחדש בדבר? אני צריך לעשות משהו לשם סוכה. לא, צריך לעשות משהו בסכך. אנחנו אומרת, נראה כמה צריך לעשות. צריך לעשות משהו בסכך, תוספת בסכך לשם סוכה. אבל נשתמש ככה בפרגולה כמו שהיא, לפי דעת הטור, פסול. למה? מישהו יכול למצוא אולי רמז במשנה למה שהטור כתב? תסתכלו רגע במשנה עוד פעם. תסתכלו במשנה עוד פעם. כתוב, ואיזו היא סוכה ישנה קודם שעשה קודם לחג 30 יום. אבל אם עשה לשם חג אפילו מתחילת השנה כשרה. בעצם, כל הסיפה של המשנה, לפי מי היא? הסיפה של המשנה, אבל אם עשה לשם חג אפילו מתחילת השנה כשרה, הסיפה לפי מי? לפי בית שמאי. כלומר, המשנה מתייחסת לבית שמאי. בעצם, סוכה ישנה, בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים, זהו. לפי בית הלל, הסוכה כשרה. בשביל מה צריך בכלל את הסיפה? אבל אם עשה לשם חג אפילו מתחילת השנה כשרה, בשביל מה צריך את זה? להגיד שגם לפי בית שמאי זה כשר? לא צריך, אנחנו לא פוסקים. בית שמאי מול בית הלל, בכלל אינה משנה כתוב. לא צריך לשים לב על דעת בית שמאי לפי בית הלל. לפי בית הלל זה לא משנה. הטור ראה את המשנה כפי שהיא, והוא הבין שבעצם המשנה רוצה לומר לנו גם משהו לפי בית הלל. כלומר, חסר כאילו משהו במשנה. תראו מה הרדב"ז כותב. תשובה, גרסינא בירושלמי, עלה דמתניתין צריך לחדש בדבר. וכמה? חברי אמרי טפח. ורבי יוסי אמר כלשהו. כמה צריך לחדש בה, עם טפח או כלשהו. וכבר ידעת, דאי כדוכתא דצריך אבי לעיכובי. ואי כדוכתא דלא אבי לעיכובי, אלא מצווה מן המובחר, זה דעת הר"ן. כתוב בירושלמי, צריך לחדש בדבר. הירושלמי מזכיר דבר שבכלל לא מופיע בבבלי. בבבלי לא כתוב שום דבר על הדבר הזה, לא צריך לחדש בדבר. לפי הבבלי, סוכה ישנה כשרה, לפי בית הלל. מה זה עוד פסוקה ישנה? סוכה שעשה לשם צל. פרגולה, שבניתי אותה לצל, לפי בית הלל כשר. לא צריך לבנות את הסוכה לשם סוכה. בירושלמי כתוב, צריך לחדש בדבר. מה זה צריך? אז אומר פה הרדב"ז, דע לך שלפעמים צריך זה חובה, ולפעמים צריך זה רק הידור. אז אומר, גם לפי הירושלמי, מה שכתוב צריך, כך אומר הרדב"ז, לפי הר"ן, זה לא חובה, אלא רצוי לחדש בדבר לשם סוכה. אבל לא חייבים, כי ההלכה כמו בית הלל. אבל לשון הטור משמע לעיכוב, ונמשיך בתוך דברי הרדב"ז, כאשר כתבת, וכן נראה היה דעת הראש. ולאו למאמרא דפסקו כבית שמאי. הרי הוא שואל שאלה נכונה, מה אתה רוצה להגיד לי שהטור והראש פסקו כדעת בית שמאי? אלא כבית הלל. והי ירושלמי אליבא דבית הלל היא. ואחי פירושו דמתניתין, איזו עיסוכה ישנה כל שעשה 30 יום קודם לחג, אבל אם עשה לשם חג, אפילו בתחילת השנה כשרה.
איזו עיסוקה ישנה שנחלקו בה בית שמאי ובית הלל כל שעשה 30 יום קודם לחג, כלומר בתוך 30 יום לחג. דבית שמאי סבירה לי עיסוקה לשם חג בעינן, אפילו שעשה תוך 30 יום, ובית הלל סבירה לי כיוון דקיים על השואלים ודורשים 30 יום קודם לחג, בלכות החג, סתם עשיית סוכה בתוך 30 יום לשם חג. אבל קודם 30, אפילו בית הלל מודה שהיא פסולה. ועלה תני בירושלמי צריך לחדש בדבר. הוא מבין את כל המשנה האחרת, אומר לנו הרדב"ז, הטור מבין את כל המשנה האחרת. הטור אומר שבעצם ככה, יש לנו סוכה ישנה, שהיא פסולה גם לפי בית הלל, ויש לנו סוכה שעשה תוך 30 יום. סוכה שעשה תוך 30 יום לחג, בית הלל מכשירים ובית שמאי פוסלים. בית שמאי אומרים, סוכה כמו מצה, צריך לעשות אותה לשם חג, חג הסוכות תעשה לך, צריך לעשות הסוכה לשם חג. בית הלל אומרים, אם עשית את זה תוך 30 יום מהחג, קשה. אבל אם עשית סוכה ישנה לפני 30 יום, לא לשם חג, פסול, לפי בית הלל. ופה נכנס הירושלמי, צריך שיחדש בדבר. כלומר, הטור מבין, כמו שראינו מקודם, שהסיפה של המשנה, אבל אם עשה מתחילת השנה, זה מתייחס גם לפי דברי בית הלל. כי לא יכול להיות, אם בית הלל בעצם סוברים שסוכה ישנה תמיד כשר, אז משמע הביאו את הסיפה של המשנה, אלא הסיפה של המשנה מתייחסת גם לבית הלל. אז אם כך, לפי בית הלל זה ככה, אם עשיתי סוכה לשם סוכה, אפילו מתחילת השנה כשרה. אם עשיתי סוכה ישנה, צריך לחדש בדבר. ואם עשיתי סוכה תוך 30 יום, בית הלל אומרים כשר, בית שמאי אומרים פסול. ככה הבין הטור. הטור הבין את זה, הנה תסתכלו. ולפי שיטה זאת, תסתכלו בעמוד 4, ככה הוא ממשיך הרדב"ז, ולפי שיטה זו, על כוכך אי צריך אבי לעיכובה. והוא שכתב הטור, ובלבד שיחדש בדבר. ואפשר אפילו בית שמאי מודים, אם חידש בדבר, כשרה. וזהו ששינה הטור לשון המשנה וכתב סוכה ישנה שנעשית מקודם לחג 30 יום, כלומר קודם ה-30 יום של חג. אינמי, איקה לפירוש שמתניתין, איזו סוכה ישנה שנחלקו בבית שמאי ובית הלל, כל שנעשית ביום ה-30 קודם, 130 יום קודם לחג ממש. דקודם 30 מודים בית הלל לבית שמאי, ובתוך 30 מודים בית שמאי לבית הלל, ולא נחלקו אלא ביום 30. ולא משנה, זאת אומרת, הוא מביא פה עוד אפשרות להבין את המחלוקת בין בית הלל לבין בית שמאי. בכל מקרה, תסתכלו בסוף, נמצאת תלמד, אומר הרדב"ז, דגימל מחלוקות בדבר. לדעת הריף והרמב״ם, אפילו למצווה מן המובחר, אין צריך לחדש בדבר. זה רק הירושלמי כותב, הבבלי לא מביא את זה בכלל. וכיוון שהבבלי לא מביא את זה, לא נפסק ככה להלכה. ונפסק להלכה כמו דברי בית הלל, שהסוכה ישנה כשרה. סוכה שעשית אותה לשם סכך, כשרה, לשם צל, סליחה, כשרה. הר"ן אומר, צריך מצווה מן המובחר. כלומר, נכון, גם מה שהירושלמי אומר צריך לחדש בדבר, זה לא צריך לעיכובה, זה צריך, ככה אומר הרדב"ז, הרדב"ז מחדש שהאפשרות לומר צריך לחדש בדבר, צריך מצווה מן המובחר. גם לפי בית הלל, רצוי לחדש בדבר. ואילו לדעת הטור ולדעת הראש, צריך זה לעיכובה, גם לפי בית הלל, אם לא מחדש בדבר פסול. כאן יש לשאול שאלה באמת, לפי דעת הטור, באמת למה הבבלי לא, כותב, לא מביא את הדבר הזה בכלל להלכה? הוא לא מזכיר את צריך לחדש בדבר, זה מופיע בירושלמי, אבל הבבלי לא מביא את זה. אז אם באמת נכון שגם לפי בית הלל, יש עניין לחדש בדבר, אז למה הבבלי לא מזכיר את זה? יותר מזה, יש משנה אחר כך שהמשנה אומרת שסוכת רבקש וגנבך כשרה. כן? מה זאת אומרת? סוכה שעושים אותה, יש פה איזה ראשי תיבות, נשים, רועים, כל מיני סוכות שעושים אותם אנשים בשביל צל, זה כשר. למה? כי עושים את זה בשביל צל. אז למה, לא, למה שם לא מהירים צריך לחדש בדבר? גם הירושלמי מביא את הדבר הזה. גם בירושלמי כתוב שסוכה שעשי אותה כל מיני רועים וכדומה ועושים אותה בשביל צל, זה כשר. אז למה שם הירושלמי לא כותב שצריך לחדש בדבר? לא, למה? אדם רואה שהוא נמצא עם הבהמות שלו בשדה והוא בנה לו איזשהו סוכה והוא בנה סוכה בשביל צל, זה כשר, כי זה סוכה בשביל צל. אדם שומר פירות, שומר פרדסים, הוא בנה סוכה בשביל לשבת בצל ולא להיות בשמש כל הזמן בפרדס, קשה.
זה הסוכת השומרי, סוכת שושל שומר. זה כשר. למה ירושלמי שם לא כותב, צריך לחדש בדבר? אז יש אומרים שבעצם הירושלמי, בכלל, הירושלמי והבבלי דיברו על שני מקרים שונים. שני מקרים שונים. יש דעה שהבבלי דיבר באמת, הסוכה ישנה זה סוכה שנעשית לשם צל. לעומת זאת, הירושלמי, שהוא דיבר פה אצלנו סוכה ישנה שצריך לחדש בדבר, מדובר על סוכה שנעשית לצניעות, לא לצל. אנשים שבונים סוכה כדי להסתיר את עצמם, מוצאים צניעות. לא בגלל צל. סוכה לצניעות היא באמת פסולה, גם לפי בית הלל. וכאן הירושלמי אמר, צריך לחדש בדבר. אבל סוכה שנבנה לשם צל, לא צריך לחדש שום דבר. אם אנחנו מבינים את זה כך, שהירושלמי ובבלי דיברו על שני סוכות שונות, ממילא אין לי שום שאלה בכלל. אז לפי סוכה פרגולה, שאני בונה אותה בשביל צל, לא צריך לחדש שום דבר. אבל אם אני בניתי איזשהו סוכה לצניעות, אדם בנה לו איזשהו משהו כדי להסתיר את עצמו ממשהו, לא כדי לשבת בצל, אלא כדי לעשות איזה מחסן או משהו כזה, כדי שיהיה לו לצניעות וכדומה, אז צריך לחדש בדבר. למעשה, לגבי הפרגולה, אז זה השאלה. האם צריך לחדש בדבר? כל השאלה, אני אומר, מתחילה בספק, בפרגולה שנבנתה רק בשביל צל. לא פרגולה שנבנתה בשביל סוכה. אם הפרגולה נבנתה גם לצל וגם לסוכה, מראש, אדם שבנה את הפרגולה אמר, אני בונה אותה בשביל סוכה, השאלה בכלל לא מתחילה. השאלה מתחילה במקרה שהפרגולה נבנתה לשם צל. האם צריך לחדש בדבר או לא צריך לחדש בדבר? מחלוקת ראשונים. ניסינו להסביר שבעצם אין פה מחלוקת ראשונים, שהירושלמי דיבר על סוכה אחת והבבלי דיבר על סוכה אחרת. אבל גם אם נגיד, כמו שלכאורה יוצאנו פה מהרדב"ז, שהירושלמי דיבר על הסוכה שלנו, יש מחלוקת ראשונים, סוכה שנבנית לשם צל, מחלוקת ראשונים, קשה מאוד להבין את זה, להבין את זה בתוך הבבלי, כי הבבלי לא כותב את זה, אבל ראינו שהטור והראש ככה מסבירים. אז אם יש לי פרגולה, את צריך לחדש בדבר. מה זה לחדש בדבר? לשים על הסכך של הצל, לשים בה עוד משהו. כלומר, לפרוס מחצלת או משהו כזה על גבי הפרגולה, אפילו לא צריך על גבי כולה, על החלק ממנה, לשים עוד סכך. זה מה שנקרא לחדש בדבר, להוסיף עוד משהו לשם חג סוכות. אם היא מתפרקת, אפשר להרים טיפה למעלה ויורד? ודאי, זה אנחנו עוד נראה מיד. אז אם נסכם את הנקודה הראשונה, אמרנו שהתחלנו דווקא מנקודה אחת, שבדפים היא לא הנקודה הראשונה, הנקודה הראשונה שאני חושב שהיא השאלה המרכזית בסוכה של פרגולה, שזה נקרא סוכה ישנה. כי בעצם הפרגולה דבר שעומד משנה לשנה, ולא כל שנה בונים אותו, אין פה את החדוות היצירה של הבנייה של הסוכה, הסוכה בנויה באופן קבוע. האם סוכה שבנויה באופן קבוע, בעצם עשיתי אותה בשביל צל, לא בשביל סוכה, אלא עשיתי אותה בשביל צל, האם אפשר לצאת בה ידי חובת סוכה? מחלוקת ראשונים, נסכם, מחלוקת ראשונים, לכתחילה, אם אדם רוצה לכתחילה, צריך לחדש בדבר. מה זה לחדש בדבר? לשים על הסכך של הפרגולה איזשהו סכך לשם סוכה, ובכך פתרתי את הבעיה לפי כולם. לכל הדעות. עכשיו בואו נחזור חזרה לדפים שלפניכם, ונדון בעוד כמה בעיות שיש לנו בפרגולה. אחת הבעיות זה שהקרשים מחוברים עם מסמרים. הרי במיוחד הקרשים שעומדים בזווית, אז מחברים אותם במרחק שווה קרש מקרש עם מסמרים. וכאן השאלה היא, לכאורה הקרשים עומדים בעזרת המסמרים הללו. אז השאלה היא, האם יש איסור להעמיד את הסכך בדבר שמקבל טומאה, כי הרי מסמר הוא מגרש שמקבל טומאה. מה זאת אומרת? הסכך מחובר עם המסמר. הסכך יושב על העץ. אבל אנחנו לא מדברים בלי סכך. אתה פרגולה. יש לך פרגולה בבית. ראית פרגולה? פה יש פרגולה, עם עצים רגילים ומסמרים. הפרגולה פה בנו אותה במיוחד לפי כל החומרות של הלכה. בדרך כלל פרגולה מדובר פה, יש לך מסגרת ושמים לייסטים.
את הלייסטים האלו מחברים עם שני מסמרים משני הצדדים, שני ברגים. הלייסטים עומדים בזווית ככה, כאילו, כדי שהשבט לא תוכל על זה, ואז מחברים אותם עם שני ברגים. זה הסכך בעצמו. אז כן. אין מחצלת. אתה לא שם מחצלת מעל זה. זה בעצמו. אתה שם לייסטים אחד לגבי השני, אחד ליד השני, במרחק, והם עומדים באלכסון, וככה זה גורם לכך שיש צל. רוב הפרגולות האלה, אני מדבר שהפרגולה זה הצל, זה הסכך. בלי להוסיף שום דבר. מקודם דיברנו שראוי להוסיף משהו, בסדר? עכשיו נדבר בלי להוסיף, האם בצורה כזאת זה מותר. הבנו? נראה אגב, רוב הפרגולות זה ככה, רוב הפרגולות, מחברים אותם עם מה שיש פה בישיבה, לא יודע, שמת לב, אז יש את המחצלות האלו, הם עשו מחצלות יושבות על גבי קרשים שנמצאים מחוברים, המחצלת יושבת, כדי שלא תתרומם, עשו קרשים מלמעלה. זה משהו אחר, בעצם עשו סנדוויץ' כזה, שהמחצלת נמצאת בין שני עצים, ולכן היא לא יכולה להתרומם. זה משהו אחר. אני מדבר שאתה מחבר את העצים עם מסמרים. תסתכלו, בשוט הרשב"א כתוב ככה, סכך סוכה עשוי, אני חוזר עכשיו לתחילת הדף, סכך סוכה עשוי מנסרים שאין ברוחבם ארבעה, והם תקועים במסמרות של ברזל, והם משולבים בשליבת הסולם, ואין בפתח השליבה שלושה טפחים, ובחג מכסים אותו בהדס ובערבה. האם פוסלים הסכך מחמת המסמרות? כלומר, הוא מדבר לא על פרגולה, אבל הוא מדבר פה שהסכך יושב על לייסטים שמחוברים במסמרים. לפי ששמעתי בשם גדול אחד שהתאכסן בבית אחד מבני עירנו, וציווה להסיר המסמרות מהסכך, עוד אין לי טעמו אם משום מקבלים טומאה, אז הוא אומר פה, אותו חכם עם השר, לא מאותו טעם שאמרת השר, שאותם מסמרות אינם פוסלים הסכך המרובה מהם. אולי מפני מה שהשר אחד מרבותינו, דכיוון הנסרים תקועים במסמרות, הרי כל הנסרים כנסר אחד רחב ארבע, ויש בהם משום גזירת תקרה, ויש שנחלקו עליו, ואתה ענך להם, כיוון שנהגו, שאף על פי שאינם נביאים, הם בני נביאים. כלומר, בעצם מה הרשב"א אומר? הרשב"א אומר שאם סכך מונח על גבי שלבים שמחוברים ומסמרים, אומר זה בכלל אין שום סיבה לפסול את זה. זאת אומרת, אדם רוצה לשים את המחצלת, וכדי שהמחצלת לא תיפול לתוך הסוכה, הוא שם כמה לייסטים, ואת הלייסטים האלו הוא מחבר עם מסמרים. הוא אומר, זה אין שום בעיה. אבל הוא אומר, אם חיברת הלייסטים אחד ליד השני, וחיברת אותם עם מסמרים, אז אומר פה הרשב"א שאולי כיוון שהם מחוברים עם מסמרים, אז יש פה בעצם גדר של נסר אחד רחב. כלומר, זה מה שהוא אומר. זאת אומרת, כיוון שהרי בפרגולה שדיברנו, ששמים נסרים אחד ליד השני ומחברים אותם עם מסמרים, אז לכאורה לפי הרשב"א יכול להיות בזה בעיה. כי המסמר בעצם מקבע אותו והוא הופך אותו בעצם לנסר אחד. זה לא כמו נסרים, אמנם הנסר בלי המסמר זה לא בעיה, כי מותר לסכך בנסרים, אבל כיוון שחיברתי אותו עם מסמר לנסר אחד לאופן קבוע, אז אחד מחובר לשני, וזה הופך את זה בעצם לנסר של רחב ארבעה. אבל מה זה שהמסמרים מעמידים? זה לא בעיה? המסמר עצמו הוא לא מעמיד, הוא לא מעמיד. למה בעצם אני שם את הבורג? למה אני שם את הבורג בעצם? כדי שהלייס לא יזוז ממקומו. הוא לא יעוף. הלייסטים האלו זה לייסטים שבערך 5 סנטימטר, הם יושבים בעצם על בסיס הפרגולה, הם לא יעופו ברוח. אז למה מחברים אותם למסמרים? מחברים אותם למסמרים כדי שיהיה רווח שווה בין לייסט ללייסט, והלייסט יעמוד בזווית מסוימת כדי שהשמש לא תיכנס. כי מה שיקרה, אם לא יחבר אותם למסמרים, אז הם יזוזו, ואז יכול להיות מצב ש... אחד יעלה לשני, או שיהיה מצב שהם יזוזו מהמקום שלהם, ואז יהיה מקום עם חלל, ואז ייכנס שמש. אתה מבין? לכן מחברו את המסמרים. הרשב"א מחדש פה חידוש. יכול להיות שאם אני לוקח נסרים, שהנסר בפני עצמו קשר לסיכוך, אבל אני מחבר אותם עם מסמרים, זה הופך את זה לנסר רחב יותר מארבעה. הבנו? אז זה בתנאי שאני שם את הנסרים אחד ליד השני, אבל אם אני שם רווח בין הנסרים, השאלה היא האם גם על זה דיבר הרשב"א? לא יודע, תסתכלו. העובדה שהמסמרים אינם פוסלים נובעת גם מהמשנה. בית שם התקרה שאין עליה מעזיבה. מדובר פה התקרה של נסרים, שאין עליה מעזיבה,
כלומר לא שמו תתית על גבי התקרה. רבי יהודה אומר, בית שמאי אומרים מפקפק ונוטל אחד מבינתיים, כלומר צריך להרים כל נסר, להרים אותו ולקחת גם את הנסר ולשים במקום הנסר סכך כשר. בית הלל אומרים מפקפק או נוטל אחד מבינתיים, הפקפוק זאת אומרת הוצאת המסמרים. מפקפק אומר הרמב״ם, פירוש שיעקור אותם ממקומם ומן המסמרים התקועים בהם. ותסתכלו, תסתכלו את תרומת הדשן, נדלג קצת על הזה, תסתכלו בתרומת הדשן, שאלה, מהו לחבר כלונסאות הסוכה במסמרות של ברזל או לקושרה בבלעות, מפני שהם מקבלים תרומה ויש קפדה באחי או לא? תשובה אומר תרומת הדשן, יראה דאין קפדה בדבר. ואף אגב דאיתא בפרק הישן, עד אתנה סומך סוכתו בקרעי המיטה כשרה. ויש אומרים, אם אינו יכול לעמוד בפני עצמה פסולה, וכאמר עלה בגמרא, מה איתם דרבי יהודה? אחד אמר בפני שאין לה קבע, ואחד אמר בפני שמעמיד דבר המקבל תומה. אם כן, נמי נידון דידן, דמעמידים בדבר המקבל תומה, הרי המסמרים מקבל תומה. וכתב האושרי שם, דמוכח מדברי הרב אלפס, דסבר הלכה כרבי יהודה. מכל מקום, הפסק אושרי נמי דתמה דקבע עיקר, ולא מתמה דמעמידה בדבר המקבל תומה. יתרה מזאת, לדעת פוסקים רבים, מעט שהמסמרים תקועים וקבועים ממקומם, הרי הם כחלק ממבנה ושום אינם מקבלים תומה. כלומר, הוא דן פה בשאלה, האם הסכך עומד עם מסמרים, האם זה בעיה של מעמיד בדבר המקבל תומה, או שזה בעיה של סוכה של קבע, כלומר שהסוכה הזאת קבועה. והוא אומר בעצם, עיקר הבעיה זה הקבע, ולא המעמיד בדבר המקבל תומה. ולכן בעצם המסמרים, גם שהם מעמידים את הסכך, הם לא פוסלים את הסכך, ככה אומר לנו תרומת הדשן. למה זה לא קבע? מה? גם אם זה קבע, אנחנו לא פוסקים כמו רבי יהודה בזה. אנחנו לא פוסקים כמו רבי יהודה, רבי יהודה אומר סוכה צריכה לבניין קבע, אנחנו לא פוסקים כמו. אז תסתכלו רגע, תראו, נראה את השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר, יש להסתפק אם מותר להניח סולם על הגג כדי לסכך על גביו. כי הסולם עצמו הוא כלי. ובסעיף ח' הוא כותב, לחבר כלונסאות הסוכה במסמרות של ברזל או לקושרם בבלעות שהם מקבלים תומה, אין קפדה. אומר, אין בזה קפדה. אומר המגן אברהם, לגבי הסולם, על גביו, דאין מעמידים הסכך בדבר המקבל תומה, שם יבוא לסכך בו. זה הסולם. ואף לגב שמעמידים על כותל אבנים, משום אתה לא שכיח שסכם בהם. ועוד, דכול עלמא יד דדיחא, גם הרבה דירה מקרה, ולכן אין חשש שמא יבואו לסכך בבטון. אחר כך הוא מאמין, תסתכלו, המגן אברהם ממשיך, בעמוד 2. ויש נוהגים להעמיד קנים תחת הסכך, כאילו שהסכך לא יישב על גבי דבר שמחובר עם הסמרים, ומידת חסידות הוא. ובאחי מתיישב את מה שכתב בסימן תפרש למד א', סעיף ח', שאף על פי שהסכך כשר נתון על השיפודים, כשר. כיוון דלא התירו לו אלא אם כן נתן סכך כשר עליהם, לא גזרינה שיסכך בשיפודים. מכל מקום צריך עיון, דעה בסימן תפרש למד, פסק רבנו בית יוסף בעדה, דמותר להעמיד דבר המקבל תומה. דין לכן אפילו גבוה עשרה פסול וכולי. אז הוא אומר, אם כן מוכר דסבילי כתורה, כמו אתה יודע שמותר להעמיד בדבר המקבל תומה. לכן נראה לי, דמה שעשר בסולם, היינו משום שהוא עצמו סכך פסול. וכן כתב ברשב"א, כלומר סולם אסור לסכך על גביו, אבל לסכך על גבי נסרים שמחוברים במסמרים, אין שום בעיה. אז אם אנחנו נגיד בעצם, נצרף כמה דברים ונראה האם יש בעיה לסכך על גבי הלייסטים שהם מסמרים. קודם כל, המסמרים בסכך של הפרגולה הם לא מעמיד. למה? כי הלייסטים עומדים גם בפני עצמם. דבר שני, בעצם מותר להעמיד בדבר המקבל תומה לכתחילה. רק מנהג חסידות לא להשתמש בדבר המקבל תומה. אבל לכתחילה מותר להעמיד דבר המקבל תומה. מה? לכתחילה מותר לעשות סכך עם הזיכונים? לכתחילה, כן. יש הרבה שהתירו את זה. כן, יש הרבה שהתירו את זה. כן. אז דבר נוסף, לגבי מסמרים, יש כאלה שאמרו שהמסמרים שמחוברים לאדמה, לפרגולה שמחוברת לאדמה, הם בטלים בכלל לאדמה ובכלל לא נחשבים כמקבלים תומה. אז נמכך, אם נסכם את הבעיה, האם יש בעיה בכך שהלייסטים של הפרגולה מחוברים עם מסמרים? האם אני צריך להוציא את המסמרים? זה עבודת פרך.
הרבה פעמים אני מוציא את המסמרים, אני צריך לעמוד למעלה, להתחיל להבריג את כל הברגים החוצה, זו עבודה מאוד מאוד קשה. הרבה אנשים יגידו, אם אני כבר צריך לעשות ככה, אני כבר לא אעשה את הסוכה שם. כי זה ללכת לייס, להוציא את המסמרים, זו עבודה מאוד קשה. הרבה פעמים גם כשאתה מוציא את הבורג ואחר כך צריך להכניס אותו, זה מתקלקל. אנשים יוותרו על הדבר הזה. שאלה אם צריך את הדבר הזה. אז התשובה היא לא צריך. מה הבעיה? הבעיה היא שיש מסמר שהוא מחזיק את הלייסט, המסמר שמחזיק את הלייסט הוא בכלל לא נחשב שהוא מעמיד את הלייסט. כי הלייסט עומד גם בלי המסמר. זה דבר אחד. דבר שני, גם אם נגיד שהוא מעמיד, רוב הפוסקים אומרים שמעמיד זה דבר הקבל תומה, מותר. רק מנהג חסידות להחמיר בדבר הזה. ודבר שלישי, כיוון שהפרגולה מחוברת לארץ, המסמר בעצם לפי חלק גדול מהפוסקים בטל לגבי הפרגולה, וזה לא נחשב כמעמיד לדבר הקבל תומה. לגבי לחדש, אמרנו זה עוד משהו. זה לגבי סוכה ישנה. לחדש בדבר זה דין אחר. אנחנו עוסקים פה עכשיו מכמה דברים. דיברנו קודם כל על סוכה ישנה. האם יש בזה גדר של סוכה ישנה, האם צריך לחדש בדבר. וזה ראינו מחלוקת ראשונים, נכון? ראינו דעת הטור והראש, ראינו דעת הרמב"ם והריף, ראינו דעת הר"ן, נכון? הטור והראש אמרו צריך לחדש בדבר, ולמדו את זה דרך אגב מהירושלמי. ודרך אגב, זה לא רק הירושלמי, התוספות במקום גם פוסק ככה שצריך לחדש בדבר. ככה הטור והראש למדו, והרמב"ם והריף אומרים לא צריך לחדש בדבר. הבבלי חולק על הירושלמי. הירושלמי כתב צריך לחדש בדבר, הבבלי לא כותב. ואמרנו שיכול להיות שהבבלי והירושלמי דיברו בכלל בשתי סוכות שונות. בסדר? אז השאלה היא האם צריך לחדש בדבר או לא, מחלוקת ראשונים. עכשיו, בוא נגיד שאתה עכשיו לא רוצה לחדש בדבר. יש עוד בעיה. מה הבעיה? שהלייסטים מחוברים עם מסמרים. האם החיבור של הלייסטים עם מסמרים, האם הדבר הזה הוא יוצר בעייתי? האם זה בעיה? התשובה היא לא. בסדר? בוא נראה עכשיו את ג' תסתכלו את ג' בעמוד 3 יש לפעמים בעיה של תעשה ולא מן העשוי בוא נראה על מה מדובר פה אומר רבי יוסף יוצר כלי חרס שיש לו שתי סוכות זו לפני מזו זה גמרא אמר רבי לוי משום רבי מאיר, שתי סוכות של יוצרים, זו לפני מזו, הפנימית אינה סוכה והחיצונה סוכה. ופרש רש"י, כך היה דרך יוצרי כלי חרס בימיהם, עושים להם שתי סוכות, זו לפני מזו, בפנימית הוא דר, הוא מצניע קדרותיו, ובחיצונה הוא עושה מלאכתו, הוא מוציא קדרותיו למכור. הפנימית אינה סוכה, אם בא לשב בתוכה בחג לשם סוכה, ואף אגב, דלא באינן סוכה לשם חג, הכה אינה סוכה, דלא מין קרא מילתא דלשם סוכה ודר בה, דהכל ימות השנה דר אתם, ורוב תשמישו וסעודתו ושנתו שם, אז מה, מה ישתנה? הוא לא עשה שום דבר בשם סוכות, אז זה נראה כיושב בביתו. החיצונה סוכה, ויוצא בה ידי חובת סוכה, משום מקרא דמצווה ליקה למיסר, דכיוון דכולה שתה כל השנה לאו אחא דייר, הוא לא דייר שם, ואשתא דייר בה איכא הכרה, לכאורה. צריך שיהיה אדם שיושב בסוכה לשם, שיהיה היכר בישיבה שלו. והר"ן כתב, הפנימית אינה סוכה, משום דאבידא לדירה, ואבל כבית. ואיכא משום תעשה ולא מן העשוי. כלומר, ולא מדבר העשוי לאוצר ולדירה, ולא לצל. והחיצונה סוכה שאינה עשויה אלא לצל. הר"ן כותב שהפנימית פסולה כי זה לא עשוי לצל, זה עשוי לצניעות. הסתכלו את השולחן ערוך. סוכה אף על פי שלא נעשית לשם מצווה. כשרה, והוא שתהיה עשויה לצל, כגון סוכת גויים אינו יהודים, ונשים, בהמה, כותים, רועים, קיצים, בורגנים, שומרי שדות. אבל סוכה שנעשית מאליה, פסולה לפי שלא נעשית לצל. אומר הרמ"א, ואין לעשות הסכך קודם שיעשה הדפנות. ואם עשה טפח סמוך לסכך, מותר לסכך קודם שיעשה שאר הדפנות, כמו בחוטאת בגדיש. אז מה? הבעיה היא פה, שהרמ"א מעלה פה, קודם כל אנחנו רואים פה בפירוש אדם שעושה סוכה בפרגולה זה יש גם את החידוש הזה, זה לא כמו סוכה של יוצרים אדם כל השנה כולה לא גר בפרגולה, פתאום בחג הסוכות הוא גר בפרגולה
אז זה כמו הסוכה החיצונה של היוצרים. אז אין בזה שום בעיה. הרי מה מעלה פה בעיה? הרי מה אומר, אסור לעשות שיהיה תעשה ולא מן העשוי. מה הכוונה? הכוונה היא פה שצריך לעשות את הסוכה לפי סדר. מה זה לפי סדר? קודם כל עושים את הדפנות, ואחר כך עושים את הסכך. אם אדם עושה קודם את הסכך ואחר כך את הדפנות, לפי הרימה יש בזה גדר תעשה ולא מן העשוי וזה פסול. הרבה פעמים פה יכול להיות מצב של פסול בפרגולה. למה? בפרגולה יש סכך, אבל אין דפנות. אז אדם בא לבנות את הדפנות. הוא בא ושם איזשהו פלריג או משהו כזה מסביב, ואז הוא בעצם יוצר את הדפנות. אבל את הדפנות הוא יצר אחרי שמה? אחרי שכבר היה לו את הסכך. אז לכאורה אולי יש פה בעיה של תעשה ולא מן העשוי. יש בה הרבה פעמים אנשים שטועים בדבר הזה. היום אתם יודעים שעושים את הסוכה עם סדינים, שהסדין מתננד ברוח מצויה. השאלה היא האם הדופן של סוכה באופן כזה זה כשר או פסול. מכירים את הבעיה. אז מה הפתרון שעושים? עושים את הפתרון של הלבוד. מה הפתרון של הלבוד? הלבוד פשוט מותחים חוטים, כאשר המרחק בין חוט לחוט הוא פחות מ-30 סנטימטר, ואז יש לנו מצב שאנחנו רואים את זה כאילו זה מלא, כאילו זה לבוד, ואת החוטים אפשר למתוח שלא יזוז ברוח מצויה. היום כבר מוכרים סוכות עם פטנט לבוד ככה נכנס לתוך הסוכה. זאת אומרת, יש כאלו ששמים ברזלים, יש כאלו ששמים כזה במבוקים, כי החוטים זה בעיה. אתם יודעים מה הבעיה בחוטים? בשלב מסוים החוטים זזים, כלומר קשה מאוד לקשור אותם שיעמדו כל החג בתקומה שצריך, מישהו עובר ליד הדופן ומוריד את החוט ובעצם פסלנו את הסוכה. לכן החוטים זה פתרון בדיעבד. יש היום כל מיני פתרונות של עבוד, סוכות נחלים, סוכות ירושלים, כל הסוכות הללו מוכרים לך פתרונות לבעיה של הלבוד. אבל הרבה אנשים לא יודעים ולא מקפידים על כך שאת הלבוד צריך לעשות לפני ששמים את הסכך. אנשים בונים הרבה פעמים את הסוכה ושמים את היריעה ואז מיד שמים את הסכך ואז הולכים לשפצר את הסוכה. מה הם עושים? מותחים את הבד, שמים את הלבוד וכדומה, אבל זה לא טוב, כי אז יוצא לנו מצב שתעשה לו מן העשוי. כמו שאמרנו, צריך קודם כל לעשות את הדפנות ורק אחר כך לעשות את הסכך. אז אם אני שמתי את הדפנות והן לא קשרות, אז מה עשיתי פה? אז אחר כך אני בא ושם את הלבוד, אבל יש לי תעשה לא מן העשוי. גם בפרגולה יכול להיות אותו בעיה. מה הבעיה? שיכול להיות שיש לי את הסכך, הסכך עומד כל השנה, אבל אין לי דפנות קשרות, כי אין לי שלוש דפנות. אתם יודעים שסוכה צריך מינימום שלוש דפנות. יש הלכות שונות, מה זה בדיוק דופן של סוכה. אפשר להסתכל פה בפרגולה בישיבה, באמת זה מעניין איפה בדיוק הדפנות פה. יש את החומה, שזה דופן אחד, החומה הולכת ככה בחצי עיגול כזה. שאלה אם הדפנות, ויש שם את המדרגות, השאלה אם המדרגות יכולות לחשבות כדופן, זו שאלה מעניינת. עשו פה הרבה דיונים לגבי הדפנות הללו. בכל מקרה, לענייננו, צריך שיהיה בסוכה את הדפנות הקשרות. אז הרבה פעמים בפרגולה אין דפנות, אלא מה יש? יש את הקיר של הבית ויש את הפרגולה. ואז בחג הסוכות בונים את הדפנות, ואז יש לנו בעיה שתעשה ולא מן העשוי. תעשה לא מן העשוי, השאלה אם זה פוסל את הסוכה או לא. אבל כתוב, תסתכלו, המשנה ברורה כותב בפירוש, ואם עשה טפח סמוך לסכך מותר לסכך קודם שיעשה שאר הדפנות. מה הכוונה? אם יש לי טפח שיורד מהסכך כלפי מטה, טפח אחד, שאז אני יכול להגיד בעצם גוד הסיק מחיצתה, אבל מספיק טפח, בדרך כלל אנחנו לא אומרים בסוכה גוד הסיק, אבל פה הוא אומר אפשר להקל בזה. לכן בדרך כלל הבעיה היא של תעשה לא מן העשוי, היא לא בעיה בפרגולה. למה? כי הפרגולה בדרך כלל יש מסגרת. המסגרת היא משמשת בעצם כתחילת הדופן. לפחות המסגרת היא הרבה פעמים, הרבה יותר מרוחב טפח. אז המסגרת יכולה לחשב לי בעצם כדופן. אמנם זה לא דופן כשרה לסוכה, אבל מבחינת תעשה ולא מן העשוי, ממילא הדבר הזה הוא לא בעייתי, ולכן ברוב המקרים אין פה גם את הבעיה שתעשה ולא מן העשוי. יש עוד שאלה בפרגולה, זו שאלה תסתכלו בעמוד 4, סיכוך על גבי קנה הגג. אדם שמוריד את הרעפים ורוצה לסכך על גבי קנה הגג,
הקנים ששמים עליהם את הרייפים. אז אומר רש"י, שמע מינה מאחה שמסככים על גבי הגג, על קני הגג, כשוקרים לטש. קרשים, רפפות, אף הפי שסמוכות זו לזו בפחות משלושה, כיוון שחמתה מרובה מצילתה. הוא מדבר פה, האם מותר לסכך על גבי קנים, על גבי קנים שנמצאים, ששמים עליהם את הרעפים. אז הוא אומר, אין בזה שום בעיה, אם הקנים עצמם הם... יש רווח ביניהם בצורה כזאת שחמתה מרובה מצילתם, אז אתה יכול לשים את הסכך. עכשיו, בפרגולה, המצב לא ככה. המצב הוא שיש לנו צילתו מרובה מחמתו, אבל הפרגולה זה לא אותם קנים, כי הפרגולה, כמו שאמרנו, שמו את הקנים האלו לשם צל, ולא לשם לשים עליהם את הרעפים. ולכן, אם שמו את הקנים האלו לשם צל, לכן כל השאלה פה היא לא בעייתית. תזכרו את הסיכום, עשינו את זה באמת בקצר, העליתי לכם את הבעיה, בעצם אנחנו דיברנו, נעשה סיכום, דיברנו על כמה וכמה בעיות, יש אולי עוד כמה בעיות קטנות, אבל זה בעצם הבעיות העיקריות שהזכרנו בפרגולה. דיברנו את הבעיה המרכזית שזה סוכה ישנה, כמובן היא פה סוכה שבנו אותה לשם צל ולא לשם סוכה. בדרך כלל, דרך אגב, הזכרתי שרוב הפרגולות זה בכלל לא שאלה, כי רוב הפרגולות שאדם בונה אותה, הוא בונה אותה גם בשביל סוכה. אדם דתי לפחות שבונה את הפרגולה, הוא חושב על חג סוכות. אז הוא בונה אותה גם לצל וגם לסוכה. אז אם כך, הבעיה של סוכה ישנה היא לא בעיה. אבל אם אני בניתי את הסוכה, את הפרגולה לשם צל ולא לשם סוכה, יש לנו מחלוקת ראשונים, האם צריך לחדש בדבר או לא צריך לחדש בדבר. לכן, הפתרון הכי טוב, לחדש בדבר, לשים על גבי הסכך עוד סכך כשר. גם זה, לפי הר"ן, זה רק הידור מצווה. לפי הריף והרמב"ם לא צריך בכלל, ולפי הרטור והראש, כן, צריך לחדש בדבר. זה דבר אחד, כן. בפרגולה פה, הסכך לא באמת עומד על התפילין. יש סכך שעומד על הבדים, ומסביב יש גם תפנות. הסכך לא חייב לעמוד על התפנות? הוא לא חייב לעמוד על התפנות. יש לנו פה בפרגולה ריבועים ריבועים כאלו, בתוך כל ריבוע יש את הסכך שעומד על גבי... התפנות של הסוכה פה, בחומה. כן. הפרגולה עצמה יש לה רגליים מעץ. נכון, אבל הסכך מגיע עד החומה. אבל הוא לא חייב אוויר. הוא לא חייב, יש אוויר. הדופן יכולה להיות גובה של 10 טפחים, ואז אוויר עד הסכך. כמה אוויר יכול להיות? כמה שרוצים. מספיק דופן 10 טפחים, כשאתה עושה הרי לבוד בסוכות האלו, אתה עושה אותו רק גובה של 10 טפחים. נכון, מהגובה 10 טפחים עד הסכך, הסכך עומד בסוף על אותו... זה לא משנה, גם אם היה... אפילו, אתה יודע מה, יש לפעמים מצב שסוכות, אתה עושה עם דופן 10 טפחים, ויש סכך, והשמש נכנסת מהצד. צורה כזאת שאתה יושב בעצם בסוכה שיש בה שמש, כי היא נכנסת מהצדדים, הסוכה זאת קשירה. אם יש דופן של 10 טפחים, מספיק תפנות לגובה 10 טפחים, ויש סכך כשר, זה שהשמש נכנסת מהצדדים זה לא משנה. אז דיברנו על נושא של סוכה ישנה, דיברנו על נושא של קביעת הלייסטים במסמרים, האם זה פוסל או לא פוסל. אמרנו שזה לא פוסל, לא רק שזה לא פוסל, זה גם לא מעכב שום דבר, כי בפועל המסמירים הם אינם מעמידים את הסכך אצלנו. המסמירים רק גורמים לכך שהלייסט לא יזוז ממקומו, הוא לא מעמיד. ולפי רוב הפוסקים, גם מסמירים שמחוברים לפרגולה, הם נחשבים כבטילים לפרגולה, ואז הם מאלה לא מקבלים תומה. וחוץ מזה בכלל, בכלל לגבי מעמיד בדבר המקבל תומה, בכלל רוב הפוסקים אומרים שאפשר להעמיד בדבר המקבל תומה. זה הנושא שני שדיברנו. הנושא השלישי שדיברנו, תעשה ולא מן העשוי. האם יש בעיה שתעשה ולא מן העשוי בכך שאנחנו עושים קודם כל את הגג ואחר כך את הדפנות? אמרנו שברוב הפרגולות זה גם כן לא בעיה, בגלל שכיוון שיש את המסגרת של הפרגולה שהיא יורדת לפחות טפח מלמעלה לכלפי מטה, ועל זה נמצא הסכך בעצם, אז זה בעצם נחשב כדופן לגבי הנושא הזה. אז תסתכלו בסיכום, פרגולה שבה הסכך מונח על הקרשים שיש בהם טפח. או של הפרגולה יש דפנות כגון קירות או מעקות כשרה לסוכה, ללא צורך בפירוק המסמרים. כדי לצאת מידי ספק סוכה ישנה, לקיים מצווה מן המאוחר, ראוי לחדש בדבר. כגון נניח כף תמר או לפרוס מחצלת עשויה לסכך כדומה. כשאין לפרגולה דפנות, ואין צורך להניח סך אגבי הקירוי, יש לפרק אחרי עשיית הדפנות את הקורות הפרגולה, או להגביעם או להניחם מחדש, זה במקרה שאין דפנות, כמרנו, זה בדרך כלל לא קורה, אין דפנות בכלל, ואז כדי שלא יהיה תעשה לא מן העשוי, צריך לעשות את הדפנות, ואז לפרק לפחות חלק מהסכך, ולהניח אותו חזרה אגבי זה. מה לגבי הפרגולה פה, אם מה שאומרים ש... אז פה יש לנו את הדפנות, תסתכל,
יש תפנות מהצדדים. אז זה דין בפני עצמו, זה שיעור בפני עצמו, כמה תפנות צריך כדי להכשיר סוכה, ואיך הסוכות צריכות להיות עמודות. באופן פשוט, במשנה כתוב, סוכה שאין לה שלוש תפנות פסולה. אבל שלוש תפנות הן לא בדיוק שלוש תפנות, אלא שתיים כחתר, ושלישית אפילו טפח. השאלה היא איפה בדיוק צריך לשים את הטפח. וגם אם יש צורת הפתח, אז ממילא הטפח, הוא יכול לשים אותו גם רחוק. אז תסתכל פה, תצא החוצה, תנסה לראות איפה יש לנו פה בעצם מספיק תפנות. אתה תראה שעשו לזה הרבה עבודה, יש מספיק תפנות. והסוכה הזאת, הנה, זו דוגמה לסוכה שנבנתה לשם סוכה, אבל משתמשים איתה כל השנה לשם צל, וזה בכלל לא בעיה, כי היא נבנתה לשם סוכה. טוב, עד כאן.